אחד מכל 5 אנשים חווים על בשרם בעיה זו. אתה מרגיש חוסר אונים מוחלט. לא תמיד יש למי לפנות. הנפגעים משלמים מאות שקלים למומחים בתחום, שימצאו מזור לבעיה. זה קרה לי, זה קרה לו, וזה כנראה יקרה גם לך. אחד מכל 5 אנשים נתקע מחוץ לבית בחצי שנה האחרונה. הכירו את קיפר, מנעול פלדה ובתוכו כספת קטנה הנפתחת על ידי קוד מספרי אישי. בכספת ניתן לשים מפתחות לבית, מפתחות לרכב, כסף מזומן או כל דבר לא אתם עשויים להזדקק. את המנעול ניתן לנעול על סורג מאחורי הבניין, על מעקה בכניסה לבניין, מתחת לרכב, ספסל ברחוב ועוד. שלום, אני דניאל סתיו, העומד מאחורי קיפר. עם קיפר עונה גם לכם על צורך, אשמח מאוד אם תרכשו אותו כאן דרך הדסטארט, ובכך תסייעו לי בקידום המיזם. תודה.